עכשיו אני אסביר לך איך להפעיל את הכל, אוקיי? זה המשאבה, מפה המים נכנסים. זה הכניסה, זה היציאה, אוקיי? זה הברזים, זה הברזים. שהברז הזה מסובב פה, יש לך את הציור שמראה פתוח, ככה הוא פתוח. עכשיו אותו דבר פה, יש פה את הברז הזה, ושם אותו על מצב פתוח. שניהם במצב פתוח. כשהסקימר, אתה מחכה שהמים יגיעו מעל גובה הסקימר, וזה מתחיל להיות במצב שמרחף, אוקיי? ואחרי שהמים מגיעים עד למעלה, אתה פותח את זה למשל, אפשר לפתוח טיפה, ואו לפתוח מפה, יש פקק קטן למטה. פותח עד שאתה רואה שהמים מגיעים, ממלאים את הזה, והגיע המים למשאבה. לא להדליק את המשאבה עד שיש מים בפנים. זה לבדוק שזה מחוזק. אחרי שיש מים בפנים, מה שאני ממליץ, זה הפתח שטיפה. מפה יוצאים כל המים של השטיפות. אפשר להשתמש בסינור של הרובוט, לחבר אותו לפה. ולהעביר אותו לשם, לזרוק אותו לשם, ואז שלא יש פריץ לחפוק לו, יש פריץ על הקיר. אוקיי? פה צריך להתחבר עם צינור. כן. עכשיו, הגעת, יש מים, פתוח, פתוח. פעם הראשונה אתה שם את הברז, לוחץ על הברז, ושם על מצב שטיפה לאחור. אחרי שאתה שם על מצב שטיפה לאחור, אתה מדליק את המשאבה, עד שיוצא, אתה רואה שיש פה מים והמים זורמים, מפה יצא שפריץ של מים, זה מאוד חזק, וככה אתה שוטף את החול. את החול. אוקיי? עכשיו אתה שוטף עד שאתה רואה שהמים בכוסית שקופים, ואז אתה מחבא פה את המשאבה. מחבא את המשאבה, שם אותה באמצע, אתה מפסיק באמצע, יש מוצב 0 ואוטומט. שעון. שעון אפס וידני, שם אותו על מצב, אחרי עובר למצב עידוק. עידוק זה מהדק את המצע, מהדק את החול שלא ילך שאריות של לכלוך לבריכה. אחרי זה אתה שם עידוק, פותח עוד פעם את המשאבה, מדליק את המשאבה, ומפה יוצא לא כל הלכלוך. הנה, אתה מצלם מפה. אתה אחר כך מעביר את זה לי? כן, כן. הוא מעביר לך את זה. מעביר את זה, ומפה יוצא הלכלוך, אתה שם את זה על מצב עידוק, עוד שהמים פה יוצלולים, מחבא את המים עוד פעם. אחרי שאתה מחבא, אתה עכשיו כל זה שהמשאבה חובה או דולקת? כשאתה מעביר ממצב למצב, אתה מחבא את המשאבה. אוקיי. אוקיי? אחרי זה אתה לוחץ על זה עוד פעם, ושם על מצב סינון ומדליק. יש לך פה במשאבה אופציה, אוטומט, שעון, אם אתה רוצה שהמשאבה תעבוד, רק מספר מסוים של שעות, פה אתה שם על השעה הרצויה, יש פה מ-0 עד 12, כן. שם על מצב שעון ומדליק אותה, וברגע שהדלקת אותה, היא תעבוד על שעון, לפי שעות קצובות, לפי כמה שעות שקצבת, כן. והיא תפסק כמו שעון שבת. מה אתה ממליץ? תתחיל בזה שקודם כל תתחיל לתת לה לעבוד, תתחיל לסירקולציה, אחרי זה... אחרי זה תתחיל להחליק מטוס. אחרי כמה? שלושה ימים? ארבעה ימים? אחרי יום, אחרי שרואים שהמערכת עובדת, שיש כלור שמגיעים לערכים, אבל בוא, טוב, זהו. זהו. בינתיים.